שנקרא נהר יאנגצה, הוא בא ממערב למזרח, מההימאליה לים הטוב. יש בו זן מיוחד של דג שנקרא אסטרוגון, שאין אותו באף מקום בעולם. הוא נקרא גם מלך הנהר, תראו אותו. יש פה גם דג שאני גם מכיר, קוראים לו דג מסיבות, זה השם שלו באנגלית, Wild Rhesus Party Fish. אני לא יודע את השם העברית שלו איך קוראים לו, אבל זה אסטרוגון, תסתכלו עליו שוב. זה הסמל של נהר היאנגצה בסין. הוא מפלצתי, אין דגים כאלו בישראל. חתיכה גדולה, יאללה נעפתי מפה, ביי. בוא נתחיל. זה הקטן והגדול, זה נקרא מנטה, זה גם שם אחר, חתול ים. זה למעלה נקרא סטינגר, דג מאוד מסוכן. וואי, איזה טונה, זה נקרא טונה אלבקור. אבו נפחה, כריש. וואו, מה הולך כאן?
בואו נראה מה עוד יש כאן, רק רגע, נראה מה שגזותי. זה ברקודה, זה נקרא מיו מיו, דורדו, זה דג דולפין. זה המנטה שהראיתי לכם מקודם. איזה יופי, תראו, איזה יופי. אין, אבל הכי יפה זה הטונה. אין, זה משהו נדיר. וואו, איזה כריש ענק, שימו לב. הנה הוא בא, הנה הוא בא. הוא בא אליי. זה, אני לא יודע מה זה, אבל יש לו ראש. איזה טונות, אין על הטונות. וואו, איזה דג. זה כריש משולב עם מנטה. קוראים לזה פטישון נראה. זה, יש לו את הראש הכי גדול. אין מה לעשות, דייג אוהב דגים.